צהריים טובים. אתה רוצה להכניס אותנו קצת לסוד העניינים ולספר לנו על מה דנתם היום בוועדה, כשירות צה"ל, תופעת הסרבנות, מה היה שם היום? טוב, לסוד העניינים אני חושש שלא, כי שמעתי שהרייטינג של הערוץ עלה, אבל במסגרת מה שמותר, אני כן יכול לומר לכם שכפי שגם ידעתי, אין פגיעה, נכון לעכשיו, אין פגיעה בכשירות ומוכנות של צה"ל, כך שמענו מכל הגורמים, גם משר הביטחון, גם מגורמי צה"ל בכירים שהיו בדיון. מצד שני, יש דאגה כנה לגבי התופעה הזאת, שלרוב כרגע מתבטאת בגילאים המתקדמים, כלומר אנשים שכבר נמצאים במילואים בהתנדבות, ומודיעים שהם מפסיקים את ההתנדבות בהתייצבות למילואים. נכון שאלה לא אנשים שאתם יודעים זוחלים מתחת לגדר טייל עם נשק על הגב או מטיסים מטוס בפועל, אבל יש להם תפקידים בהדרכה, במטה, וחבל מאוד, חבל מאוד שזאת הבחירה שלהם. הם לא עבריינים, הם פועלים במסגרת החוק הקיים, מותר להפסיק להתנדב, אבל המשימה העיקרית שלנו ודאי א', לצמצם את התופעה הזאת, ודבר שני, כפי שאני מאוד שמח לדעת מכל המקורות, התופעה הזאת לא הגיעה לא לסדיר ולא לקבע וכמעט לא לשירות מילואים פעיל. אז אתה אומר שנכון לשעה זו אין פגיעה בכשירות של צה"ל. אני אומר את זה, אבל בזהירות המתבקשת, כי אם התופעה תתפשט, אני מאוד מקווה שנצליח למגר אותה, אבל אם היא תתפשט, אז תהיה גם פגיעה. כן. בוא נדבר על מה שקורה כרגע בגבול הצפון, ההתגרות של חיזבאללה, הפרובוקציה של חיזבאללה, עד כמה אנחנו קרובים למלחמה שם? תראי, זה לא שיושב נסראללה עם ראשי חיזבאללה ומתכנן מלחמה נגד ישראל. הוא מבין שזה גדול עליו, זאת לא הכוונה שלו, אבל התיאבון שלו עולה, רף הפרובוקציות שלו עולה, והדברים האלה, כפי שלצערי למדנו גם בעבר, בצפון, בדרום, בכל מקום, עלולים להידרדר. לכן שמענו גם סקירות בנושא הזה, גם בעבר וגם היום. לצה"ל יש אמצעים להנמיך את התיאבון של החיזבאללה לעשות פרובוקציות, מבלי גם לגרור את כולנו למלחמה כוללת. וכך צה"ל פועל, כך צה"ל יפעל, כי אסור לשכוח... אתה אומר, צה"ל מנסה, אתה אומר חבר הכנסת אדלשטיין, שצה"ל מנסה להנמיך את גובה הלהבות, אבל עושה רושם שכרגע חיזבאללה מותח את החבל, ואנחנו ממשיכים להבליג. אז עוד פעם, אני חוזר ואומר, א', אני... גם מקווה, גם יודע שיהיו שינויים לטובה בתחום הזה. ודבר שני שצריך לזכור, בדיוק התחלתי לומר את זה, עם כל הרצון של כולנו לשמור על השקט, אנחנו לא יכולים לאבד את ההרתעה מול חיזבאללה. חיזבאללה צריך לדעת שאם הוא יחצה קווים בלתי נראים מבחינתנו במה שהוא עושה, אז הוא יספוג מכה קשה. כך היה בעבר, וכך אם נצטרך, ניתן גם בעתיד. אוקיי, בוא נדבר גם על מה שקורה כרגע בליכוד, התגובות שלך, של חבר הכנסת אלי דלל, גילה גמליאל, דוד ביטן, למה דווקא עכשיו? קודם כל, כי אנחנו באמת נמצאים בעיצומו של תהליך, שלצערי הרב, אני כמי שתמיד תמך, עוד אגיד לכם את זה בחיוך עצוב, לפני שכמה מן התומכים הנלהבים, ידעו שצריך לפעול בנושא של הפרדת הרשויות ובשינויים מסוימים במערכת המשפט. צידדתי בנושא הזה ודיברתי על זה לא פעם, דרך אגב, גם בפורומים המשפטיים. אבל צריך לעשות את הדברים נכון, ואני לא בטוח שעשינו את הדברים נכון. עשינו מלאכה מאוד קלה לאותם קיצוניים שמבעירים את המדינה, תרתי משמע, אם זה בצורה של מדורות באיילון או מדורות בשכונת מגורים במודיעין, ואם זה בכל מיני צורות אחרות. הם רק ישבו ליד המדורה, ואנחנו היינו מספקים להם כל הזמן עוד דלק ועוד עצים למדורה. אבל אולי בסוף הם הבינו שהדבר הזה עובד, אולי בסוף הם הבינו שהדבר הזה עובד כי מתקפלים מהרפורמה. להפך, אמרתי בכל הזדמנות, ואני אומר גם לכם, מי שיצליח לאחד 64 חברי כנסת להצביע בעד צמצום עילת הסבירות, זה אותם קיצוניים שחשבו שבכוח הם יעשו משהו. לא יעשו שום דבר. אבל מה שאני חושב צריכה להיות המשימה שלנו עכשיו, זה לעשות את הדברים נכון, לתאם את הדברים בינינו כמו שצריך, לא ליצור רעשי רקע, ולהקשות מאוד
על הקיצוניים האלה לגרור אחריהם אזרחים טובים ונורמטיביים. אז שהם מנסים לשטוף להם את המוח על קץ הדמוקרטיה. קיבלת תגובות מצמרת הליכוד, מראש הממשלה אולי, משר המשפטים יריב לוין, בעקבות הביקורת שלך? עכשיו יהיה סינכרון בין חברי המפלגה? קודם כל, אני מקווה מאוד שיהיה סינכרון. לגבי שאלה ספציפית, לא יצא לי בימים האחרונים לדבר לא עם ראש הממשלה ולא עם שר המשפטים. אני ביחסים טובים איתם, לכן אין שום בעיה שנדבר כשיגיע הזמן, אבל אני חוזר ואומר, זה לא רק עניין של לדבר, אנחנו לא אויבים. זה עניין של לתאם את הדברים באופן אמיתי, כן. להקשיב אחד לשני, ולא השני, לחשוב שהאמת נמצאת אצל מישהו ספציפי. ומהצד השני, מבחינתך, להמשיך כרגע עם הרפורמה המשפטית? כי הייתה קריאה מצד יאיר לפיד להקפיא אותה. לא, זה לא עזר, הדיבורים האלה על 18 חודש הקפאה. אני חושב שאפשר להמשיך בצעדים מדודים, בצורה נכונה עוד פעם. ודרך אגב, זה יקשה לא רק על אותם מנהיגים במרכאות שמנסים להעביר את המדינה, אלא גם בעצם על האופוזיציה. אם אנחנו באים עם הצעה טובה, מדודה, רצינית, שמגבים אותה גם אנשי משפט בכירים, וראיתם כל מיני הצעות שנכתבו על ידי אנשי משפטים ואנשי אקדמיה, אם באים עם ההצעות האלה, אז יהיה קשה מאוד לראשי האופוזיציה להסביר למה הם לא תומכים. ואם הם לא יתמכו, אני מקווה שהאזרחים באמת יבינו שזה משחק פוליטי ואין לו כל קשר לא לשמירה על הדמוקרטיה ולא לשום דבר אחר. ואם בג"ץ החליט להתערב בחוק עילת הסבירות? אני מקווה, מתפלל, אני לא יודע איזו מילה להוסיף שזה לא יקרה. אני, כמו שאני קורא לעצמי לאחריות, כמו שאני קורא לחבריי בקואליציה, בליכוד ובקואליציה בכלל לאחריות, אני גם מאוד מבקש משופטי בג"ץ להיות אחראים ולראות שלהחלטה לא זהירה לעת הזאת, יכולות להיות השלכות מאוד, מאוד לא טובות לגבי החברה הישראלית, הקרע בעם, העתיד המשותף שלנו, כל הנושא של באמת דמוקרטיה, במלוא מובן המילה, ולכן אני מאוד מקווה שהשכל הישר יגבר. אוקיי. חבר הכנסת יולי אדלשטיין, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, תודה רבה לך, תודה. תודה גם לך.